חמישה ימים אחרי שהחלו הפגנות המחאה באיראן, הנשיא רוחני מכריז היום על השגת ניצחון במאבק מול המפגינים המסומנים כאויבי המדינה. ומן אין יק פירוזי בוזור ידיגר ברוי מלט איראן מדונם המונטור כרהבר מועזם האנגלוב דישב פרמודן. ואולם לא ברור אם המחאה דוקעה לחלוטין. ההפגנות הללו שכללו מאות אלפי מפגינים בעשרות ערים ברחבי איראן פרצו כתוצאה מהחלטת השלטון על העלאת מחירי הדלק. יותר מ-100 אזרחים נהרגו בהתנגשויות האלימות עם כוחות המשטר, אבל רוחני מסית היום את האש אל עבר כוחות חיצוניים, ובאופן לא מפתיע גם ישראל ברשימת הקושרים. آشوب طلبان سازمان یافته مسلح برنامه ریزی شده و کاملا بر مبنای برنامه‌ای که ارتجاع منطقه صهیونیست ها و آمریکایی‌ها طراحی کرده بودند. קשה לדעת במדויק מה המצב באיראן בימים אלה. כבר בתחילת השבוע המשטר השביט את רשת האינטרנט במדינה כמעט באופן מוחלט, במהלך שנועד להקשות על ארגון ההפגנות ועל הפצת התיעוד שלהן בידי המפגינים. ככל הנראה ההפגנות נמשכות גם היום, אולם ייתכן בהחלט שהן מתחילות לדאוך בהיקפן ובעוצמתן. אין מרדום אינג'ה ג'אם שודן ובסדוי בולנד באסטקבר ג'הוני במונופרין באונהוי כאומית דרן כבטונן באין נזום זר ובזנן בפהמונן כאין נזום פוש חונה שוהדוי ריכטה שודה. הפגנות הימים האחרונים הן תולדה של ייאוש עמוק של האזרחים האיראנים מהמצב הכלכלי הקשה, אליו הידרדרה איראן בעיקר בעקבות הסנקציות האמריקניות, אותם הטיל הנשיא טראמפ בהמשך להחלטתו לפרוש מהסכם הגרעין. The world's watching. The Iranian people will enjoy a better future when their government begins to respect basic human rights, abandons its revolutionary posture and its destabilizing foreign policy in the region and behaves simply like a normal nation. The choice is clearly with the regime. האסטרטגיה האמריקנית בנויה על ההנחה כי תחת הלחץ הכלכלי הכבד יאלץ המשטר בטהרן להסכים לוויתורים משמעותיים בתוכנית הגרעין. כך קרה אמנם בסיבוב הקודם של הסנקציות שהובילו להסכם הגרעין ב-2015, אך לפחות נכון לרגע זה, ההנהגה באיראן לא מראה שום סימן שהיא מתכוונת לשחק לפי התסריט האמריקני. אין תהרימו, אבל את תהרים אז אבל אנגלוב בוד, דרין תהסול האחיר כבן, تحریم شدت بیشتری بده کرد چشممون رو امیدمون رو نبندیم به اینکه حالا کی بشه که این تحریم برداشته بشه ایران מנסה להפעיל לחץ על המעצמות כדי שיבטלו את הסנקציות אך היא מקפידה ללכת על הסף מבלי לשבור את הכלים האיראנים תוקפים מתקנים סעודיים אך נזהרים לא לפגוע בכוחות אמריקנים הם מפרים את הסכם הגרעין אך באופן מינורי שלא מהווה ריצה קדימה לייצור פצצה חמינאי סבור כנראה כי הכלכלה והעם באיראן מסוגלים לחרוק שיניים ולצלוח את השנה הקרובה גם תחת הסנקציות החונקות, מתוך תקווה כי בנובמבר הבא יפסיד טראמפ בבחירות ומחליפו ישנה את המדיניות האמריקנית. לפחות בינתיים, זעם האזרחים אינו מהווה איום על שרידות השלטון באיראן. הפגנות הימים האחרונים אינן מתרחבות לממדים המוניים ונראה כי המשטר מצליח להכילן. ואולם בכל זאת כדאי לשים לב לעניין אחד, ככל שעובר הזמן גלי המחאה הללו הולכים ונהיים תחופים יותר. גם אם שינוי דרמטי לא יתחולל בתוך זמן קצר, סבלנותם של אזרחי איראן הולכת ומתקצרת.